אהלה וסהלה פיקום. כבוד השר, אני רגיל, אני מכהן כקדנציה שנייה, ואני רגיל לקבל שר אחד. אבל זה שאתה מקבל שתי שרים, ללא ספק זה כבוד גדול. ולכן, ברוך הבא. כבוד חבר הכנסת ושר האוצר, מר יאיר לפיד, ידידי וחברי, שר המדע, יעקב פרי. ללא ספק, אדוני השר, מהיום הראשון שהחלטת להיכנס לפוליטיקה, ראינו בך כתקווה, כי לקחת את המעמד החברתי ואת הצדק החברתי ושמת על דגלך את נושא השלום. ללא ספק, אם לא נטפל כולנו בעוני ובמרקם החברתי שכולנו רוצים בו ובשלום שאתה מוביל, אז יהיה מצבנו קשה. ולכן בשם כולם מחזקים את ידיך, ובסופו של דבר כולנו נאמין שהאדם הוא יותר יקר מהאדמה. לידידי, אני יכול להגיד ידידי מר יעקב פרי, הכרתי את האדם שהיה נשיא סילקו, ומצבנו של איחוד בני סכנין, שיציגת לא רק המגזר אלא כל הצפון, יהודים וערבים כאחד, הכרתי אותו שהיינו במצוקה כספית קשה. פניתי לאדון ואימץ את סילקום איחוד בני סכנין בזמנו. ואני יכול להגיד לכם באמת, אם אנחנו מדברים על הישג לקבוצה הזו, ללא ספק לכבוד השר יש לו חלק בזה. הרבה בריאות. זה צעד אמיץ ונכון, אבל אני רוצה להגיד לכבודו, לא יכול להיות שקו התפר בקריית שמונה מקבל הנחה של 25% ואותו תושב מסכנין מקבל בין 7-12%. אני רוצה להגיד לכבודך, אם אני לוקח את כאוכב אבו אל-היג'ה, הכפר השכן, בקו אווירי של 2 קילומטר, אז הכפר הזה לא נכנס לאותו תוכנית שבסופו של דבר יכולה לעבור. 300 מטר, אז תיקנת אותך. אז אני רוצה לבקש מכבודך שני דברים. דבר אחד, להשוות אותנו לקו העימות, ודבר שני, לכלול את כל היישובים הערבים, כי מי כמוך יודע באיזה אשכול אנחנו נמצאים. שנית, נושא המיצ'ינג, שבאמת הוא מעיק על כולנו. אם אנחנו רוצים חינוך טוב לילדינו ורוצים רווחה, אז כמובן נושא המיצ'ינג הוא מכה מאוד קשה, במיוחד לאלו שנמצאים באשכול מ-2 ועד 5. לא בשם סכנין, אלא בשם הציבור הערבי כולו. לא יכול להיות שאותו אזורי תעשייה שמוקמים על אדמתנו ואנחנו מקבלים את כל האבק, אבל כל החיר והארנונה הולך למועצות המקומיות. זה לא יכול להיות. אני, אם אתה רוצה דוגמה, אני לא... האזוריות כמובן, ואני רוצה לקחת כדוגמה מועצה מקומית משגב. באמת לא יכול להיות. בסיס צבאי, רפאל, אזור תעשייה, הכל על אדמת סכנין, האבק הוא שלנו והכסף הוא שלהם. תחום השיפוט, ללא ספק זו בעיה של כולנו. ואם כבודך לא תעזור לנו, כי אנחנו לא מכירים את אותו ראש מועצה אזורית. אנחנו יודעים שיש לכל יישוב, אם הוא ערבי ואם הוא יהודי, יש לו אמא ויש לו אבא. אז ללא ספק אתם האמא ואתם האבא, ולא יכול להיות שהם ישלטו בכמעט 93% מאדמת מדינת ישראל. אזורי התעשייה, אם באמת כבודך לא תביא לנו משקיעים שיתעסקו את התעשייה ואת הכלכלה של המגזר, בסופו של דבר מצבנו יהיה יותר קשה. יעקב פרי, אני מברך אתכם במפגש החשוב. עם כל מה שאני עובר, אתם יודעים מה שעובר בנצרת, אבל אני יכול להרגיע את הרוחות שנצרת עוברת הכל בשקט, לא כמו שאתם שומעים. אין לנו שום בעיות. אנחנו
מוכנים לבחירות ליום שלישי, אבל אדוני יאיר לפיד ואדוני יעקב, אנחנו רוצים שוויון, לא רוצים הרבה. אנחנו אזרחים שמשרתים את המדינה, עובדים, עושים את העבודה שלנו, כל אחד במקום שלו, אם זה בועל ואם זה פרופסור ואם זה דוקטור, עושה את התפקיד שלו. אז הגיע הזמן ב-2014 שאנחנו תושבים, שמגיע לנו מה שמגיע לכל התושבים במדינה. אני לא אוהב לעשות, להגיד ערבים, יהודים, נוצרים, מוסלמים, זה לא יוצא למעבר. אז אני, הבקשה שלי אישית, כעיר וכראש עיר שאני מכהן, ביום שלישי אתם תראו את התוצאות מעל 8,000 קולות, אני עובר את רמזה. אני אומר לכם, כשאמרת אני ראש עיר, כולם אמרו השתגע, עכשיו אני עובר אותו ב-8,000 קולות. אז כראש עיר, לא חשוב, כראש עיר עיריית נצרת, שעיר הכי גדולה במגזר הערבי, קוראים לך יאיר לפיד, ואתה עתיד. אנחנו רוצים את העתיד שלנו, אנחנו רוצים את העתיד של הנכדים שלנו, אנחנו רוצים את העתיד של הילדים שלנו. תחשבו עלינו טוב, מגיע לנו, מגיע לנו. אבטלה במגזר הערבי, אתם יודעים, מעל 20%, 60% מתחת קו העוני. אין זמן שאני אדבר, אנחנו נזמין אתכם אחר כך לנצרת, שאני אהיה ראש עיר. אחרי הבחירות אנחנו נזמין אתכם, בכבוד בשבילנו שתהיו בנצרת. רק תחשבו טוב על העתיד של הערבים, שהם 1,300,000 תושבים במדינה. תודה לכם. כבוד השר יאיר לפיד, אני בא מהעיר השנייה בגודלה, דיברתי אחרי נצרת, ובמיוחד אמרתי אחרי סלאם. ורהט, כמובן עיר ערבייה, גאה להיות חלק ממדינת ישראל, והיא נמצאת בנגב, אבל היא עיר חדשה, היא הוקמה בשנת 72, וכרגע היא צועדת קדימה, לא קדימה לפוליטיקה, אולי היא צועדת לעתיד. וגם טוב, אבל היא עיר מאוד צעירה, והיא 34% מובטלים יש בה, ונפל עלינו גזירה מאוד קשה. אני אקצר, אני כממלא מקום ראש העיר, וראש העיר נמצא באילת והוא מתנצל, אני בא להגיד לך שאנחנו בבעיה גדולה מאוד מבחינה תקציבית במנהל הכספי. אנחנו עד עכשיו לא מצליחים להרים תקציב מאושר ל-2014. נפלה לנו גזירה מאוד קשה של משרד הפנים, שאנחנו כביכול התעשרנו ועלינו לאשכול 2, והמצב הוא הפוך, כי לפי הלמ"ס ולפי השכלול והחישוב החדש של הלמ"ס בכלל לא מתלבש על המגזר הערבי. קוריה כמובן, שהייתה מחוץ לשליטתנו אנחנו, אף אחד לא שם לב למפתח הזה. וכמה שנדבר על כסף, אם לא נשנה את המפתח הזה, מאמצנו לא ישיגו פירות, כמו שאנחנו מבקשים ומייחלים עשרות שנים. אותו מפתח אני מתכוון, כל אזרח יהודי במדינה הזאת, אבל במיוחד כל מקבל החלטה, ואתה בראש הפירמידה, כבוד השר, כבוד השר, אם לא נחדיר לכל תושב, במיוחד יהודי, במדינה הזאת, שככל שייטב לאזרחי המדינה הערבים, ייטב למדינה כולה ולאזרחים היהודים. זה המפתח. בלעדיו שום תוכנית עבודה לא תשיג ולא תניב פירות. ואני אומר לך, אנחנו הכרנו אותך גם כן מלפני, מהתקשורת, והיית אז בשכמך ומעלה, וכולנו שמחנו במדינה הזאת שאתה שר האוצר, אדוני. אני לא מגזים בקטע הזה. כי ראית את הקהילה, ראית את החברה, יום יום היית יחד איתנו ערבים ויהודים, ולא יהיה יותר טוב מכבוד השר יאיר לפיד, אחרי הרקע הזה, שירים את הכפפה הזאת, ויוכיח לכולנו במדינה הזאת, שטובת החברה הערבית היא במדרגה ראשונה, טובת המדינה כולה, ואזרחיה היהודים גם כן.
תודה. גם את ממשלת ישראל, כי היא לא עולה המבנה במדינת ישראל הוא כזה, ואולי צריך להזכיר את זה. אני עובד אצלכם, אני עובד שלכם. ממשלת ישראל צריכה לעבוד אצל האזרחים, אתם נציגי האזרחים, אני באתי לכאן מפני שאני עובד אצלכם. ואני רוצה לעבוד אצלכם טוב יותר ממה שעבדו בעבר, ולתת תוצאות טובות יותר ממה שניתנו בעבר. אני רוצה להמליץ המלצה אחת לחדר הזה. אנחנו כמובן עכשיו ניקח את כל הדברים שהועלו כאן ונתחיל לפרק אותם לפרטים שלהם ולראות בכל נושא, נושאים כמו המענק המותנה, כבר היה לנו התחלה של דיאלוג, נושאים אחרים אנחנו צריכים להיכנס, נושאים, דברים אחרים כבר הבאנו פתרונות, לדברים אחרים עוד נביא פתרונות. אני רוצה להמליץ המלצה אחת לחדר הזה, בתקווה שתקבלו אותה, כדי שעליה נבסס את הדיאלוג שלנו בהמשך. אל תסתפקו בלרצות להיות שווים. תרצו להיות טובים יותר, תרצו שהילדים שלכם יהיו מצוינים. אחת ההנחיות שלי במשרד האוצר, בפגישות ההכנה שקיימנו לקראת היום הזה, הייתה לבנות מה שיותר תוכניות מצוינות לצעירים ערביים ולתלמידים ערביים. כל פעם שתלמיד ערבי יהיה לא הכי טוב ביישוב ערבי, אלא הכי טוב באזור, הוא ימשוך אחריו עוד צעירים. אנחנו מוכרחים להציג מודלים של מצוינות בפני הצעירים הערבים, כי כשהם ידעו שהם יכולים להיות הכי טובים, גם אלה שמתחתם יימשכו כלפי מעלה. אז בואו נחליט שהמטרה שלנו היא לא לייצר מצב של שוויון, אלא לתת כלים לדור הבא של האוכלוסייה הערבית להיות הכי טובים בארץ, ואז גם יהיה שוויון. תודה רבה לכם. תודה. אהלן וסהלן, כאן בידי אחי בלערבי, המסר התרבייתי כלל. ופי נס בנת נהוני לבפעמו של לורה. איזן, שוקרן על הלסתקבל אלחר, רועסה אלבלדיאת ולמג'לס ולמועזב אחונה מאזן. אני מברך את כל אלה שנבחרו מחדש וכל אלה שנבחרו כחדשים, ואני מאוד מקווה שהביקור של אחי יאיר שר האוצר של אמיר לוי, שהוא ראש אגף התקציבים, שאני אומר לכם מתוך עדות אישית, שהמודעות שלו, הרצון שלו והמעורבות שלו בכל מה שקשור לעיוותים שאתם השגתם במגזר הערבי היא אולי הגבוהה ביותר שאני פגשתי עד עצם היום הזה, ואין לי בכלל ספק שתוכלו לראות את התוצאות. אני מקווה שהביקור היום עם שר האוצר ועם צמרת אגף התקציבים של האוצר בהחלט תפתח פרק חדש באותה מערכת יחסים עם הציבור הערבי, אבל אני רוצה לומר שצריך שני צדדים. את אותה פתיחות ואת אותם בדיקות ואת אותו תיקון עיוותים שאתם בצדק מצביעים במצגת, ולא רק במצגת, ושחלקנו מודע להם, צריך פתיחות מצד משרדי הממשלה, וכפי שיאיר אמר, אנחנו רוצים ומוכנים ומרגישים את עצמנו שהלכנו לאן שהלכנו במקרה הזה לפוליטיקה, על מנת לעבוד אצלכם, על מנת לשרת אתכם ואת שאר אזרחי מדינת ישראל, אבל אנחנו צריכים גם פתיחות, הבנה וסבלנות מצדכם. אני חושב שהתחומים העיקריים שהוזכרו פה ואין צורך להחזיר עליהם, לחזור עליהם, כמו תוכניות מתאר ואזורי תעשייה ואבטלה, חינוך, תחבורה, תשתיות, בכל אותם נושאים שחלקם יש לנו פוליטית
שליטה יותר, וחלקם כמובן מחייבת שיתוף פעולה עם משרדי ממשלה אחרים. אנחנו מתחייבים שאנחנו נעשה כמיטב יכולתנו על מנת לשפר אותם. ואני שוב רוצה להודות לכם על קבלת הפנים, להודות בחום למאזן על המאמץ ועל האירוע החכם, ואני בטוח שאנחנו ניפגש בשוטף ואנחנו נצליח לשפר יחד את מה שדורש שיפור. תודה רבה לכם ויום טוב. 10,000, אנחנו מקבלים תקציב של 30 מיליון, ש-4,000 של יישוב יהודי מקבל 60 או 70 מיליון. ואני צריך לספק שירותים לשלושה יישובים שמרוחקים אין רצף טריטוריאלי ביניהם. ולשר המדע יש לנו כמובן מו"פ שזה בכפר קרע, שזה לא בכפר שלי, ואני רוצה את התמיכה כי זה הפנינה שלנו שיכול לקדם ולתרום לעתיד הצעירים שלנו. אנחנו רוצים גם כן תמיכה כספית כדי לקדם את הדברים, כי הם באים לבקש מאיתנו תמיכה שאין לנו אפילו להתקיים. ואמרו לנו שכל פעם אומרים לנו תגבו ארנונה, תגבו ארנונה. אנחנו מנסים לגבות, אבל כמו שאמרו החברים וטענו בצדק שאין לנו את הכסף הזה, כי אנחנו בסוציו-אקונומי 2. ואני חושב שאם שר האוצר, שהוא בטוח ומבין אותנו, יקדם אותנו, ולא אזור תעשייה אין באזור שלנו, לכן אנחנו קשה לנו להתקיים בלי התמיכה והעזרה שלכם. תודה. מועצת יפיע, קודם כל הברכות והמחמאות בוודאי, אני מסכים, כולנו מסכימים, אבל עם כל הכבוד לכולם פה, לא חידשנו כלום. כל מה ששמענו כאן, אני קדנציה שנייה, שמעתי גם לפני שנכנסתי לרשות, ואנחנו 65 שנים אומרים אותו דבר, פשוט אני תמוה, באנו לשמוע את עצמנו. אני מאמין שישבנו עם האוצר בפורומים שונים, גם לא מזמן היינו עם אמיר, הסברנו לו את כל הבעיות שלנו, הכל היה בכתב, היו בפגישות, אז האמת אני באתי היום והתפניתי לשמוע כבוד השר פתרונות, או מעין פתרונות, או איזשהן הצעות להתקדמות. נכון? קיבלנו מילים חמות, אני מברך, אבל הלוואי והלוואי, אחרי הפגישה הזאת נשב בפגישה שאנחנו נקשיב ונשמע, והלוואי שיהיו פתרונות לפי ההבטחות. רצון, אנחנו צריכים את המגזר הערבי בתוך הכלכלה, לא פחות מאשר אתם צריכים את המדינה. אנחנו רואים בזה פוטנציאל צמיחה גדול מאוד, שאנחנו מסתכלים על פחות מ-30% שיעור השתתפות של נשים ערביות, וכשאנחנו מסתכלים על אוכלוסיית גברים, אפילו אלה שלומדים ורוכשים השכלה, שהם לא משתלבים בעבודות שהם למדו. מהנדסים שלא נמצאים בהייטק הישראלי, אנחנו מפסידים מזה כמשק. ובעצם זה מה שאנחנו רוצים, ואחד הדברים המרכזיים שלנו זה להרוויח וליהנות מהמגזר הערבי לא פחות ממה שאתם צריכים אותנו, וזה מסר שחשוב לי להעביר. התפקיד אל מול המגזר הערבי יהיה, אנחנו בונים עכשיו צוות שיעבוד באופן יומיומי בין משרד האוצר בשביל לפתור ללכת ולפתור בעיה. אחת הבעיות שהוצגו כמו בעיה של מענק המותנה, אנחנו כבר מרגישים שאנחנו נמצאים לקראת פתרון. אנחנו בימים האחרונים אישרנו 17 מיליון שקלים לתוכניות מצוינות במגזר הערבי שאנחנו עכשיו נתחיל לקדם. ככה אנחנו נעבוד, יהיה לנו צוות משותף ונלך ממקום למקום ומבעיה לבעיה ונפתור אותה יחד עם מאזן, יחד עם חברים אחרים שיש לנו בתוך המגזר שאנחנו יודעים לעבוד איתם ביחד. זוהי המטרה ולשם כך. אדוני השר, איזה תורה היום אתה מבין המגזר הערבי? הרבה אנשים תולים בך תקוות ושמעתי את זה היום היטב. אני אגיד לך משהו. הנועל הזה שמגיע מנציג ממשלה, מבטיח משהו ואז נעלם ולא רואים אותו יותר, לא עבד אף פעם לטובת המגזר הערבי. הבשורה שאנחנו מביאים היום זה תהליך עבודה אמיתי, מתמשך, צוותים בין משרדים, צוותים מול הרשויות שילכו ולא ייעלמו לכם מחר וזכו הבטחה והלכו. זה הבשורה.